החלטנו לעבור מתרנגולות שמגדלים בכלובים שלא זזות לתרנגולות שמסתובבות חופשיות. ההבדל בין אורגני לבין חופש זה אי מתן תוספי מזון, אי מתן חומרים כימיים, שאצלנו יש פיקוח מחברת פיקוח שמאושרת על פי חוק האורגני במדינת ישראל. לתרנגולות יש מזון ומים, וליד זה תאי הטלה. הן באופן חופשי הולכות לבד. הביצים מגיעות באופן אוטומטי עד לתחנת איסוף, משם זה נארז במגשים, והמגשים הולכים לתחנת המיון בחברת גליקסמן. המוצר הוא שונה והרבה יותר בריא, וכמובן רווחת התרנגולת.